לכל אזרחי מדינת ישראל, ובמיוחד לכל אזרחי הדרום. והיה לנו קצת הצלחה בתרבין, יש שדה סולרי שם. זו עסקה טובה, זה כבוד, זה משכורות. אבל החלום הגדול של הבשורה לכל הבדואים, לא היה לנו דרך להביא את החלום ולהגשים את החלום. נשבר לי הלב כישראלי, כיהודי וכחבר חדש של סעיד. ראינו בסעיד לא רק מנהיג קהילה, לא רק מנהיג ברעם, אבל בזמן האחרון הוא היה מנהיג מדיני, מכובד מעל מכובד. וכשביום שאישרו שהוא יהיה יושב ראש ועדת כנסת פנים וסביבה, היינו איתו, חגגנו איתו, ובחיבוק החם הרגשנו שסוף סוף נביא צדק חברתי וכלכלה ואת הבשורה הסביבתית והאנרגיה סולארית סוף סוף לנגב, סוף סוף לבדואים. וכשדיברנו על איך לעשות את זה, הוא אמר, יוסי, אבל אל תשכח את הכפרים הלא מוכרים. תוסיף את זה לתוכנית. הוא אמר, אתה לא תאמין, יש בתי ספר, בלי חשמל, בלי מים, במדינת ישראל. אמרתי, אנחנו נטפל בזה ונפתור את זה, כי יש לנו מנהיג. אני פה בשבילך, סעיד. ואנחנו מכינים, הוא נתן לנו את הכבוד להיות שותף, לבנות תוכנית כלכלי, עסקי, חברתי, סביבתי. אנחנו עובדים על התוכנית עכשיו, זה יביא מיליארדים לקהילה הבדואית, פרנסה טובה. לקראת החלטת ממשלה. אומייגאד, איך זה יכול להיות? שהאל לקח את סעיד ברגע שהוא מעלה את הצדק החברתי, שהוא מעלה את הסביבה. אני כמעט לא אוכל, כמעט לא יושב, מאז שראיתי את החדשות. אז אני לא מדבר רק בשמי, זה לא רק יהודי אחד שעומד פה לפניכם. בשם התנועה הסביבתית הרחבה, יהודים וערבים, אנחנו בוכים איתכם, ואני יודע שהוא אומר לי עכשיו, הבטחת לי, יוסי. אז עכשיו אני מחדש את ההבטחה בשביל החזון הסולרי, הצדק החברתי, מים, אנרגיה בבתי ספר של הכפרים הלא מוכרים, כלכלה והכל. אז נפעל פי שתיים, נעשה הכל, מנסור, אנחנו פה, אתם לא לבד. ואיזה גאון היית שהובלת תהליך היסטורי שנותן לי תקווה. אז אף על פי שנשבר לי ולכם את הלב, אנחנו נפעל ביחד ונגשים את החלום של סעיד. לא רק לכם, אבל זה החזון המשותף של כולנו. אז יהי זכרו ברוך. Thank you.